ועכשיו לילדות שכבר גדלו, בעיקר לשמיניסטיות שיושבות בבית וכבר מתכננות, מעכשיו את הלוק של הפרום, וכן, יש לא מעט כאלו. הנה כמה טיפים ממאסטר האיפור עומר אסף, שאתן יכולות ליישם בכל אירוע שבא לכן להרגיש כמו מלכות הנשף. אנחנו מצלמים היום את מראה הפרום, שזה מראה קליל וצעיר, שבעיקר מדבר על טרנד ההצללות וההערות, והשיער החלק, שהוא חלק עם קצת טוויסט כזה, של איזה נפח שנותן אופי הרבה יותר מעניין למראה החלק הקלאסי. את שלב האיפור אנחנו נתחיל במריחת מייקאפ וקיבוע בעזרת פודרה. כדי לקבל מראה שזוף, ניתן להשתמש במייקאפ כהה, בכמה גוונים מגוון האור הטבעי שלך. כדי לעצר ולחטף את הפנים, אני משתמש בפלטות קונטור ובמברשת 9. את הגוון הכהה אני מורח מתחת לעצמות הלך היין, בקו הלסת ובקו השיער העליון, באזור המצח. אני מורח גם שני קווים עדינים בצידי האף. כעת אני מורח משזף מעל קווי ההצללה, באזור הלך היין, בקו השיער, בקו הלסת ומאחד את הגוונים. להערה, נמרח את הגוון הבהיר על גשר האף, מרכז הסנטר ומעל לעצמות הלחיים. להדגשת השפתיים, מרחי קו דק במרכז ה-V מעל השפה העליונה. להשלמת האיפור נשתמש באחת מצלליות המשזף כצללית עיניים ובשפתון קלרמט 29 לקבלת מראה מושלם. כעת נעבור לשיער, אותו אני מחליק באמצעות פן. וכדי לקבל תוצאת החלקה טובה יותר, אני מתחיל במריחת קרם קרטין על השיער. הקרם גם מגן על השיער שלא ייפגע מהחום הלוהט. אני מחלק את השיער לשניים, חלק עליון וחלק תחתון, ועושה פן. פן מושלם מתחיל במברשת מקצועית טובה. חשוב שתבחרי לך מברשת עם ציפוי קרמי. כך חום הפן יישמר במרכז המברשת ויעזור לך לקבל תוצאות החלקה טובות יותר ובזמן קצר יותר. בסיום ההחלקה אני מלטף את השיער עם סרום קרטין לקבלת מראה חלק ומלא ברק. הרשיתי לעצמי להתפרע ברמת הסטיילינג. הלכתי על שמלה שהיא מאוד מאוד משמעותית, מאחר והיא מתכתבת לי בצורה מושלמת עם האיפור. הקונספט של הפריים היה פרום, ולכן בחרתי בצורה שתוציא את הגלם גם מהאיפור ותדגיש את השמלה ואת הפייטים, ושתראה מהמם.